אם הכי רע נראה הכי טוב, אז אתה כבר לא יכול להגיד זה טוב זה רע. זאת אומרת, סיימנו עם הטוב והרע. עכשיו זה במוחלט. עכשיו במקום של המוחלט, שמה זה כבר לא משנה, יש לך זוגיות, אין לך זוגיות, יש לך בריאות, אין לך בריאות, יש לך כסף, אין לך כסף, יש לך אוכל, זה כבר לא משנה. זה רובריקה אחרת. עכשיו זה שני דברים שונים. הם גם משולבים וגם שונים. אתה מבין? עכשיו, כשאתה ניגש, אתה צריך לשאול איזה אושר אני רוצה. אושר בלי תנאים, אושר עם תנאים. אם אני רוצה עם תנאים, אוקיי, יש פה תנאים, מה אני רוצה? זוגיות, איך משיגים? כסף, איך משיגים? אבל אם אני רוצה אושר בלי תנאים, אז אתה לא יכול להגיד, רגע, אבל אם אני אלך לאושר בלי תנאים, אז איך אני ארוויח כסף? לא קשור. כי אושר בלי תנאים, פירושו גם אם לא תרוויח כסף. אתה כאילו אומר, אני רוצה להשיג בלי תנאים, אבל זה פוגע לי בעם תנאים. אז תחליט. אז תחליט, לאיפה אתה רוצה ללכת? גם ההפך. מה? גם ההפך. אם אני רוצה להשיג אושר עם תנאים, זה פוגע לי בלי תנאים. זה אותו דבר, נכון. אז... רגע, נכון, רגע, חכה, רגע, מה הבנת? שיש שני סוגי אושר, אחד שקשור לתנאים החיצוניים שאנחנו חיים בהם, ואחד שהוא במוחלט, שלא משנה אם גם כשרע מאוד, אז אתה מאושר מזה, וגם כשטוב מאוד, אתה מאושר מזה. בדיוק, אוקיי. שאין הבדל בין טוב לרע. נגמר, אין יותר טוב ורע. כי אם אתה עדיין יודע להגיד מה זה טוב ומה זה רע, זה אומר שאתה לא מאושר בלי תנאים. כי אם אתה מבין אפילו מה זה רע, אז אתה עדיין יש לך קצת זה. אבל אתה לא שולט על זה, זה מציף אותך. אני אמרתי שאתה שולט על זה. אז מה אתה עושה? אני אבל אמרתי שאתה שולט על זה. לא. אבל זה לא נושא השיחה. אם את בעית בטוחה שאתה שולט, זה בטח. אבל זה לא נושא השיחה עכשיו. נושא השיחה זה אחר. אנחנו עכשיו בשיחה אחרת. אוקיי, תמשיך. אז מה אתה שאלת בהתחלה בעצם? אתה אמרת, אני רוצה להשיג אושר בלי תנאים, אבל... אבל מה? מה הבעיה? אבל... שזה פוגע לך בביזנס. פוגע ב... אני יודע שזה פוגע... כן, תאמר, יש לה שלב את שני... כלומר, או שזה קסה, או שזה קסה. אבל זה נכון, מה לעשות? אבל אני מסביר לך גם למה. כי אם אתה אומר, אני אשיג אושר בלי תנאים אחרי שיהיה לי כסף, אז לא הבנת מה זה אושר בלי תנאים. אם אתה אומר, אני אשיג אושר בלי תנאים רק אם יהיה לי, או רק אם זה לא יפגע בי, או רק אם, אז לא הבנת מה זה בלי תנאים. בלי תנאים פירושו, גם אם שודדים אותך, אתה מרגיש טוב, וגם אם נותנים לך את כל מה שיש בעולם, אתה מרגיש לא יותר טוב. תבין, בלי תנאים פירושו, שגם אם עושים לך רע, זה לא מפריע לך, אבל גם אם עושים לך טוב, זה לא גורם לך יותר לחייך. כי אם אני נותן לך ואתה מחייך, כנראה שלפי כן אני מרגיש לא כל כך טוב. אתה צריך להגיע למצב שגם אם נותנים לך הכל, שלא נתן לך שום דבר, כי אני אוהב את זה בלי תנאים, אז מה אכפה לי שנתת? אני אומרת, לקחת, נתת, לא ראיתי. תרגיש שום דבר בעצם. כמו בן אדם עיוור, נגיד עיוור, אני אגיד לו איזה תמונה אתה אוהב, את התמונה הזאת, את התמונה הזאת. אתה אוהב עם תמונה, בלי תמונה, הוא עיוור, הוא לא רואה. זה נקרא בלי תנאים. הוא מרגיש משהו, אבל לא אכפת לו, אם יש תמונה, אין תמונה, איזה תמונה, אם זה הפוך. זה כאילו בלי שום התרגשות, בלי שום... זה לא בלי שום התרגשות, זה בלי אתה כן חווה רגש, אבל אחד כלפי הכל. רגש של הכלה. אני מכיל את הכל בלי שיפוטיות. אבל אין שיפוטיות טוב. מה אתה רוצה להגיד? אבל יכול להיות שבקטע הזה שאני חווה את המוחלט הזה, אני מאבד גם את הקטע של החיים. אתה מאבד הכל. מאבד את החיים. אין לי מושג מה אתה רוצה להגיד, אתה מאבד הכל. אתה לא נמצא שם. אתה מאבד הכל. אבל אתה מרוויח, אתה מוחלט. אלוהים מוכן לתת לך להיות כמוהו, אם אתה מוכן לוותר על הכל. מה אתה אומר? דיל? אוקיי, עצר. אני רוצה ליהנות. אתה לא רוצה ליהנות? מה, אבל אני רוצה מורקס, מה אלוהים? זו, אתם... לא, זה בסדר. אבל זה שכל אחר. אני אבל אסביר לכם משהו עכשיו מעניין. כי אם אתה תסכים להיות אלוהים, אתה תקבל את שניהם. מבין? אם אתה תגיד, אני מוכן לוותר על הכל, יתנו לך את שניהם. ואתה אומר, לא מוכן לוותר. טוב, שר בשבילך. למה? כי אלוהים הוא גם אלוהים והוא גם ברת העולם. אתה רק בעולם, אתה כאילו רק אחרי. הוא גם בלפני וגם באחרי, אתה רק באחרי, בדיוק שם. אם אתה תסכים לוותר על הכל, אז עכשיו אתה גם יכול לוותר על האלוהים ולהישאר אלוהים. כאילו, כי בסוף, אתה יכול להיות גם כזה וגם כזה. אבל רק אלוהים יכול להיות גם כזה וגם כזה. אז אתה קודם כל צריך להיות אלוהים, אז אתה יכול להיות גם כזה וגם כזה. ואם אתה לא מוכן, אם יש לך, בוא נראה איך מתמרנים בעיקרון. איך מוותרים על הכל? זאת השאלה. כן, זה מה שאני אומר, איך מתמרנים בין שני המצבים? לא מתמרנים, איך מוותרים על הכל? למה אנחנו מוותרים על הכל? אתה אומר שצריך לוותר על הכל. גדע, אני רוצה גם וגם. כן, בסדר. אתה יודע, אבל לא, שאני מסכים. זה
נסביר לך, טוב, טוב, בוא נסביר. בעיקרון יש פה שני מצבים, שתי צורות חשיבה. יש חשיבה מוחלטת ויש חשיבה יחסית. מה זאת אומרת? חשיבה יחסית. אתה רואה מולך הוגיה, זה טעים? מה אתה חושב? לא. היא אומרת שלא, מה אתה חושב? יפה, עכשיו. כשאתה רואה את ההוגיה, אתה חושב שזה טעים. עכשיו, כשאתה חושב שזה טעים, אתה בטוח שזה טעים, אתה יודע שזה טעים, כאילו אתה... אם אני רואה אותה, אני לא בטוח, אבל... רגע, אתה רואה קיר, יש קיר. מה אתה מרגיש? אתה בטוח שיש קיר? תסתכל, יש קיר. יפה. עכשיו, האם 100% שיש קיר, או שאתה רואה שיש קיר? אני רואה שיש. יפה, עכשיו, אם... עכשיו, מה ההבדל? עכשיו, כי מבחינה מוחלטת, אולי כולנו מדמיינים קיר ואין קיר. יכול להיות, באופן מוחלט, יכול להיות. עכשיו, אם בן אדם בחיים שלו הולך על חשיבה יחסית, מה זאת אומרת יחסית? אם ראיתי קיר, אז יש קיר. אם זה טעים לי, אז זה טעים. אם אני רוצה את זה, אז זה טוב. אז הוא נשאר בשלו, בשיגעון שלו. אבל אם בן אדם הולך לחשיבה מוחלטת, מה זאת אומרת מוחלטת? אם זה טעים לי, אז זה טעים לי. זה לא אומר שזה טעים. אם אני רואה קיר, זה אומר שאני רואה קיר. זה לא אומר שיש קיר. אם זה רע, אם אני לא רוצה את זה, זה אומר שאני לא רוצה את זה. זה לא אומר שזה רע. כן? כי הוא מסתכל בצורה מוחלטת. אז הדבר הזה משחרר אותו מהטוב והרע. ואז הוא יכול להגיע למוחלט. זאת אומרת, אם בן אדם, נגיד, לא רוצה משהו, והוא חושב שזה רע, והוא בטוח שאם הוא לא רוצה את זה, זה רע, הוא בטוח שאם הוא רוצה את זה, זה טוב. אנשים אפילו קשה להם להבין את ההבדל. כלומר, מה זאת אומרת? אבל זה רע. אבל זה טוב, לא, זה לא רע, זה אתה לא רוצה את זה, ולכן זה רע, אתה כן רוצה את זה, ולכן זה טוב. אפילו לא מבינים אפילו את ה... למה אתה אומר שיש שני דברים שונים? מה, זאת אומרת, אבל זה טוב, זה טוב, זה רע. לא, לא, זה אתה רוצה, זה אתה לא רוצה, ולכן זה טוב, ולכן זה רע. עכשיו, אם בן אדם אומר, נגיד, להיות חולה זה רע, להיות בריא זה טוב, והוא בטוח בזה, אז אין לו תקווה, אין לו אפשרות להיות בלי תנאים. אבל אם הוא אומר, כשאני חולה זה רע, כי אני עכשיו לא רוצה את זה. לא כי זה רע. כי אני עכשיו לא רוצה את זה. וכשמביאים לו משהו, זה טוב, לא כי זה טוב. כי אני עכשיו רוצה את זה. עכשיו, אם הוא מסתייג, אז הוא בעצם מקבל עוד פרספקטיבה שאומרת שזה שווה. זאת אומרת, אם אתה אומר, להיות בריא, להיות חולה, זה לא רע, זה רק אני לא רוצה את זה עכשיו, ולהיות בריא זה לא טוב, רק אני רוצה את זה עכשיו, מה בעצם אמרת? שלהיות בריא ולהיות חולה זה לא טוב ולא רע. ואז נתן לך את הפרספקטיבה של המוחלט, ואז אתה יכול להיות בשניהם. מה הבנת? אם לא הבנת כלום, אז תגיד הבנתי כלום. תסוף לא כל כך הבנתי. מה הבנת בהתחלה? מה שהבנתי זה איך אתה מסתכל על הדברים. אוקיי. אם אתה מסתכל על משהו שהוא טוב, ואתה מגדיר אותו כטוב, אז אתה חי בעולם היחסי, נכון. אבל אם אתה מסתכל על כל מיני דברים בחיים שלך, ואתה אין לך שום הגדרה לגביהם, לא אין לך שום שיפוטיות למעשה, אז אין פה עניין של טוב או רע, כן? זה עניין רק... כן, כי אתה דילגת את השלב הראשון, הבנת את השלב השני קצת פספסת. אני לא אמרתי תסתכל בלי שיפוטיות. אמרתי תסתכל עם שיפוטיות אמיתית. לא אמרתי לך אל תגיד זה טוב זה רע. אמרתי לך תגיד זה טוב כי אני עכשיו רוצה, זה רע כי אני עכשיו לא רוצה. לא אמרתי לך אל תשפוט. אמרתי לך תשפוט, אבל תזכור שזה לא זה טוב או רע. זה עכשיו אני חושב שזה טוב, שאני רוצה את זה ולכן זה טוב. עכשיו אני לא רוצה את זה ואני חושב שזה רע. ואז אתה בעצם נותן לעצמך את היכולת לראות את הדברים גם במקום שזה לא טוב ולא רע. אתה מבין? לא אמרתי אל תהיה שיפוטי. לא אמרתי את זה. אמרתי, מה הבנת? אה, בסדר. רק אם כשאני רוצה משהו מסוים, אז אני מגדיר את זה כטוב. ואם אני לא רוצה, אז אני מגדיר את זה כרע. נכון. אוקיי. בוא ניתן דוגמה, בוא נסביר. השאלה שלנו זה איך להגיע למצב של אהבה, של אושר מוחלט. עוד השאלה. אז אני מסביר, על ידי שאתה נצמד לאמת. מה זאת אומרת נצמד לאמת? שאתה רואה את הדברים איך שהם. לדוגמה, נגיד קורה לך משהו רע, תן דוגמה למשהו רע. יש משהו רע בחיים שלך? לא.
משהו. אני עכשיו מספיק כסף. בסדר, אוקיי, אוקיי, אוקיי. אתה קם הבוקר, אומר, יש לך תחושה שרע לך. למה רע לך? כי? אין לך מספיק כסף. יפה, אוקיי. עכשיו יש משהו טוב לך בחיים? טוב לך, שיש לך קצת כסף.